הנה, מאמה פאטמה מרכיבה וילון. אתם רואים? אני מרכיבה וילון. זה הבטיש. כן, מרכיבה וילון בחדר שלי. ואני עשיתי את זה, אתם רואים? ואני עושה את זה הווילון. אתם רואים? אני מסדרת את החדר. עוד מעט יהיה מוכן. ואני עליתי על הכיסא, תראו, ואני מסדרת את החדר. אני עושה וילון. כשאני אסיים, אני נמשיך את הוידאו, אוקיי? הרכבנו את הוילון שלנו. הנה, ואני עכשיו עושה תמונות, מסדרת כל החדר, כל הבלגן במיטה צריך לסדר. כשאני מסיימת, אני סיימתי קודם הוילון, אני עשיתי לבד, ואחר כך אני תולה תמונות, ואני מסדרת, עוד מעט נתראה. עכשיו אני עושה ברגים לתמונות, תראו. קודם עשיתי באקדח הזה, יש לי פטיש, אני רוצה לתלות את התמונות היפות שלי, ואני הקדחתי. אני לא עשיתי סרטון שאני מקדיחה בגלל שלא יעשה רעש. הנה, סידרנו את זה. עכשיו אני תולה את זה ככה, אתם רואים? ככה, אתם רואים? יצא לי יפה, אתם רואים? וואו, אתם רואים? עכשיו אחרי שאני מנקה, מסדרת, אני אמשיך עוד קצת. עכשיו אני עושה שואף. כבר עשיתי אהבה. הנה, אני עושה שואף. אתם רואים? אני עשיתי שואף. אני עושה שואף.